טוב לכם מירושלים, גמר גביע המדינה, אחרי שנים רבות שאצטדיון רמת גן היה המכה של הכדורגל הישראלי, אבל איבד את הרלוונטיות שלו עם השנים. זוהי השנה השנייה ברציפות שהגמר יוצא את אזור המרכז, ואחרי השנה שעברה בחיפה, היום הגיע זמנה של בירת ישראל. גבירותיי ורבותיי, גמר גביע המדינה 2015-2016 יוצא לדרך. זהו טיבי שמוביל את ההתקפה הזו של מכבי תל אביב, שולח את הכדור הזה לטל בן חיים, וכמעט, כמעט שער עצמי של משומר. לא מדויקים הרבה איבודי כדור. מיכה, עושה למצוא את הפרצה, ודוגיאני נמצא בעיטה, הכדור מגיע לטל בן חיים, בתוך הרחבה בן חיים, החוצה. חוסר דיוק גם בסיומת של מכבי תל אביב. יש לכם מהלחץ, יוצא את משומר, שולח את גוזלן בכדור ארוך, גוזלן מגיע, גוזלן עם ההזדמנות של מכבי חיפה, הכדור הולך החוצה, 23 דקות, איום חיפאי ראשון, המצב הטוב במשחק. בן חיים, משאיר את זה יפה למיכה, שולח את ריקן, צריך להוציא את הרוחב, זה מה שהוא עושה, מי מגיע, זה אבי מגיע, אבל הכדור גבוה, הלך התקפי, יפהפה של מכבי תל אביב, עד כדור, חדה, מהירה, אוברניאק עם הכדור שעולה, מי מכניס את הראש? שער! 1-0 מכבי חיפה! ממצב נייח, משום מקום, זה הזמן הירוק! הקהל הירוק באקסטזה! הכדור יוצא חוצה לאאוט. מכבי תל אביב, זה אבי פנוי! איזו הצלה! איזו הצלה של סטויקוביץ', זה אבי בטוח שהכדור עבר את קו השער! מיכה, עם הכדור המעולה לזה אבי הבלתי מחוסה? אין שער. אין שער, אין שער. השובל גוזלן, מצרף את חן עזרה, דסה מולו. שוב, רק שלושה ירוקים בהתקפה הזו. עזרה הולך על בעיטה, סטויקוביץ' לוקח. דוגיאני, לאלברמן. זה כמה סגור באמצע, במקום לפתוח לצדדים. הכדור הזה עולה, איגבו! מטר אחד מהמסגרת, והכדור הולך מעל השער. איזה פספוס של נוסע איגבו. מה הם רוצים מהשופט? מה הם רוצים מהשופט? עכשיו הזדמנות למתפרצת ירוקה, שניים מול אחד, בן עיון והירש. האם עזרה יגיע? עזרה מגיע. בינתיים ההגנה של מכבי תל אביב מסתדרת, אבל חן עזרה בתוך הרחבה. חן עזרה! מעל המסגרת. אבל חן עזרה היום החלוץ הטוב ביותר בחלק הקדמי של מכבי חיפה. הוא ערני מאוד, הוא פעיל מאוד. טל בן חיים, זה אבי במרכז. טל בן חיים מול דקל קינן. טל בן חיים עובר מצוין. טל בן חיים! מעל המסגרת. כל הקהל הירוק עומד על הרגליים ומריע ליוסי בניון. לא תרומה שבא לידי ביטוי במספרים היום במשחק ההתקפה, אבל הבחור הזה בגילו בן 36 נתן כאן הכל, פשוט הכל. עם כל זה שיש הרבה אנשים שקוראים לו אולי לפרוץ, אף אחד לא יכול להחליט בשבילו. טל בן חיים עכשיו בתוך הרחבה, זה ההזדמנות של מכבי תל אביב, וגם זה לא נכנס. איזה פריצה, איזה מהלך, איזו הזדמנות ענק למכבי תל אביב. חמש דקות של תוספת זמן מאחורינו, אבל אם נחבר את הזמן מהרגע שהונף השלט, יש כאן עוד דקה וחצי. לא, אין כאן, זהו, זה נגמר. שב עליה, איבנת, איבנת. 18 שנים ללא גביע המדינה, מכבי חיפה עושה את זה. הערב הזה כולו ירוק, צפוף שם, דחוס שם מאוד ביציע הכבוד. יוסי בן עיון יחד עם דקל קינן מקבלים את הגביע מהנשיא. 2016 זה בא בשביל חיפה. מבולגן שם, אבל מה זה משנה? צפוף, צפוף שם, אתה יודע. כולם רוצים להיות בקטע הזה של הנפת. והנה זה בא.
15 שנים של אינספור תסכולים, אכזבות, הדחות ומכאובים. מכבי חיפה עם גביע ראשון מאז 1998.